שלום לקהל הלומדים והלומדות שבא להתכונן לקראת חג השבועות. אתם יכולים להבין מהתמונה שנמצאת ברקע, שמה שנעסוק בו יהיה מגילת רות, ונציב שאלה, מה מאפשר לצמיח משיח? מגילת רות, הרי אפשר לתמצת אותה בחצי המשפט הראשון ובחצי המשפט האחרון. המגילה פותחת, ויהי בימי שפוט השופטים, ומסיימת במילים, וישי הוליד את דוד. אז אפשר לקרוא, ויהי בימי שפוט השופטים, וישי הוליד את דוד. כלומר, נולד משיח, נולד דוד מלך ישראל. המגילה מספרת איך ומה, ומה זה אומר לי היום. אנחנו נתבונן על המגילה היום בצורה אחת מהצורות האפשריות. ובעיקר ננסה לטעון שמה שיצמח את המשיח זה שני דברים. האחד, מה שרות הייתה. השנייה, או האפשרות, או הסיבה השנייה, מי שידע לקרוא את מה שרות הייתה. וצריך את שני הדברים האלה, גם להיות כאלה, וגם להיות מסוגלים לקרוא את זה. אבל לפני שניגש למגילת רות, הבה נלמד יסוד פרשני מאוד משמעותי, כאשר באים ללמוד פשוטו של מקרא. והוא, שגיבורי המקרא שעליהם מסופר הסיפור, לא ידעו את כל מה שאנחנו יודעים. אנחנו מקבלים את הסיפור בשלמותו. אנחנו גם יודעים מה אחרים חשבו, מה אחרים עשו. הם, כשזה התחולל, ידעו רק מה שעובר עליהם. אני אדגים את זה בנקודה מאוד מרתקת, בסיפור יוסף ואחיו. מה יוסף יודע על מה שמתחולל שם? אבל נקרא את הסיפור הכי ידוע, הכי פשוט, בתחילת סיפור מכירת יוסף, ונשאל את השאלה, מה יוסף יודע ומה אנחנו כלומדי תורה יודעים? כי תורת השם כבר נתנה לנו את הכל, אבל בשעה שהדברים האלה מתחוללים, יוסף עצמו לא יודע שזה קורה. אם כן, נתחיל את הפסוקים הראשונים, כמובן נעשה את זה מהר, כי אנחנו מבקשים ללמוד כלי. וישב יעקב בארץ מגורי אבי בארץ כנען, אלה תולדות יעקב, זהו ידע. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, יוסף ידע, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה לאביהם, הוא ידע. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו קטונת פסים, הוא ידע. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום, כנראה שהוא ידע. הוא ידע את החלום, הוא ידע שממשיכים לשנא אותו. אבל יש משהו שהוא לא ידע. והוא, כאשר הוא מספר, ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא, אני ואימך ואחיך, להשתחוות לך ארצה? את זה הוא יודע. ויקנאו ואחיו, כנראה הוא יודע. אבל את זה הוא לא יודע. הוא לא יודע שאביו מצפה לראות שהחלומות התגשמו, שאביו שומר את הדבר. החוויה העיקרית, היחידה, שהוא יודע מהחלק האחרון שקראנו, הוא אבא גער בי, בצורה מאוד חמורה. ומה קורה בהמשך? אבא שלו שולח אותו אל האחים לבקר אותם. ויוסף הולך. ואז כשהוא מגיע, עכשיו שימו לב, כשהוא מגיע, מתחולל ויכוח בין האחים. אבל את כל הוויכוח הזה הוא לא יודע. אנחנו זכינו שהתורה תלמד אותנו, אבל הוא לא יודע אותו. האחים מתווכחים. בהתחלה הם רוצים ממש להרוג אותו. לאחר מכן, כן, והם אומרים מפורש, ואתה לכו ונהרגהו. לאחר מכן, ראובן מציע להם לא לשפוך דם, נשליך אותו על הבור, ומה יקרה בבור? הוא ימות, אבל אנחנו לא נהיה רוצחים. זה מה שהאחים שמעו מראובן, אבל גם הם לא יודעים
למען הציל אותו מידם להשיבו לאביו, שלראובן בכלל הייתה תוכנית אחרת. זאת אומרת, יוסף יודע הסיפור, לא יודע מכל הוויכוח הזה, האחים יודעים שהם צדיקים, הם לא רצחו אותם, רק זורקים אותו לבור. ראובן יודע שיש פה תוכנית, אבל בוא נעקוב אחרי יוסף. כל זה יוסף לא יודע. מה שהוא יודע, אבא גער בי, אבא שלח אותי אל האחים, הגעתי, זרקו אותי לבור, מכרו אותי למצרים, ואף אחד לא מחפש אותי. מסקנה אפשרית, וחלק, יש גם פרשן קדום שכתב ככה לפני מאות שנים, גם היום יש שטוענים ככה. מסקנה עקרונית שיוסף היה יכול להגיע אליה, היא אבא גם בסיפור. ולמה? כי הוא לא ידע ואביו שאמר את הדבר, הוא לא ידע שהמחירה שלו היא ריכוך של הכוונה להרוג אותו, ובכלל יכול להיות שלא האחים מכרו אותו למדיינים, אני מניח שאתם יודעים, יש מחלוקת מי שלף אותו מהבור, יכול להיות שגם האחים לא יודעים, סליחה, שגם האחים לא יודעים כלל, שהוא נמכר, או מה קרה איתו, או לאן הוא נעלם. צריך להטמיע את זה. צריך להטמיע את הכרה שכשלומדים תנ"ך, את הסיפור, לראות כל פעם אותו מהזווית של המשתתפים בו, של גדולי המקרא, של אבותינו, של אמותינו הקדושים. מהזווית שהם ראו אותו, ולדעת מה הם ידעו אז, ומה הם לא ידעו אז. למה כל ההקדמה הזאת באה? כי אנחנו נטען שאותו הדבר בדיוק מתחולל במגילת רות. גם במגילת רות יש מבטים שונים על רות. ואני רוצה לשאול קודם כל, איך הסביבה הסתכלה על רות? מה היא ידעה? מה היא ראתה? כמובן שאתה שואל שאלה כזאת, צריך לפרק אותה. מי בסביבה? אז בוא נראה. מה, קודם כל, יודעים כולם. כולם יודעים שהיה רעב בארץ. כולם יודעים, וחז"ל מאוד הדגישו את זה, שמשפחה יורדת בשעת מצוקה ברעב. לפי חז"ל, היא יכלה לפרנס את עם ישראל. את המשפחה הזאת יורדת, נעלמת, דווקא בשעה שצריך אותה. דווקא בקושי הגדול. לא סתם היא הולכת למואב. מואב היא משפחה שנואה, היא עם שנוא. לא יבוא עמוני ומואבי. יש לנו חשבון איתם, כי הם אחים שבגדו בנו, הם בני לוט. לא זו בלבד, אלא שאם מסנכרנים את מגילת רות לתוך ספר שופטים, אז יכול להיות שעכשיו אנחנו בכלל בעידן מלחמה מול המון מואב. תלוי מתי מגילת רות בדיוק הייתה בתוך ספר שופטים. אבל זה לא נשמע טוב. והנה מגיעה הגויה הזאת, תכף נראה איך מתייחסים אליה. מי? תלוי מי. הם לא יודעים את כל הסיפור שקרה בין רות, נעמי, אורפה. הם לא שמעו את רות אומרת, עמך עמי ואלוהי אלוהי. הם יודעים שרות מגיעה כנערה מואביה שהיורדים האלה התחתנו איתה, ועכשיו היא באה מאיזושהי סיבה עם האלמנה, עם נעמי, שיד השם פגע בה, משפחה מקוללת, לכאורה. איך אני יודע את כל זה? קודם כל אני יודע מה, לא יודעים. אבל הבה נראה לפחות שתי דמויות שמשתקף בהם. מה חושבים? על רות. מגיעה הנערה המואביה, רות המואביה, מגיעה לשדה. אנחנו בעם ישראל, יש מצוות לקט, לא שוכחים את העניים, והתורה מצווה להשאיר להם. והיא תופסת את עיני בועז, היא בולטת. חלק יסבירו שהיא בולטת, וכך יש בחז"ל, בגלל צניעותה המיוחדת. חלק הסבירו שהיא בולטת בגלל זרותה המיוחדת. וכנראה שאין מחלוקת בין שתי אפשרויות. איך הוא
בזה עיניים היא מצטערת ביני הנער, נערה מואביה. היא נערה מואביה בעיני המתבוננים שלא מכירים את כל הסיפור. אבל לא סתם נערה מואביה, אלא הנערים מתעסקים איתה. ככה נוהגים במואב, ככה נוהגים כלפי זרות. אם בועז צריך להגיד, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך, פירושה של דבר, שהיא נערה בסיכון, כי הנערים עשויים להתעסק איתה. ובועז אומר לה, וכה תדבקין עם נערותה. תכף נראה שגם רות לא בטוח שהבינה את הקודים, את הכללים, איך מתנהגים פה בשדה הזה. גם בתודעה של רות עצמה היא משתחווה ארצה, והיא קוראת לעצמה, אני נוכריה, אני זרה. תכף נדבר על מה בועז עונה לה. אבל תשימו לב שבועז צריך לצוות את נעריו. גם בין האומרים תלקט ולא תחלימוה. אם אומרים לנערים אל תחלימו אותה, זה סימן ש... בלי שיגידו לנו, מחלימים אותה. ככה מתייחסים אליה. היא לא מכירה את המנהגים. היא מלקטת באומרים והיא... לקטע בין הצוותים, ובועז צריך להגיד, ולא תגערו בה. כי ברור לבועז שהיא לא מכירה כל כך את הכללים. והוא לא ידריך אותה בדיוק, כן ללקט פה ולא ללקט פה. וזה טבעה של אישה זרה, נערה נוכריה, בעיניים שלהם. ככה הם רואים אותה. גם רות, לא מכירה את הקודם. תשימו לב שבועז ידגיש לה, וכה תדבקן עם נערותיי. אבל כשהיא באה בערב לספר לנעמי מה בועז אמר לה, ואתה מרות המואביה, גם כי אמר אליי עם הנערים אשר לי תדבקן. היא לא משקרת. היא רק לא מכירה את ההבחנה בין התנהגות פה עם נערים, או נערות, כנראה שבמואב, הכללים אחרים, בחברה, בלקט, בכלל, בשדה. כלומר, אנחנו נמצאים פה בתדמית גם אישית, חלקית, תכף נראה, וגם יש לנו שיקוף נפלא, איך התבוננו עליה הנערים. אני חושב שהמילים הכי חזקות היא נערה נוכריה. זה מישהי. דמות שנייה שדרכו אנחנו יכולים להבין איך מסתכלים על רות, נמצאת כמובן לקראת סוף המגילה. יש פה גואל שמציעים לו גם קרקע, חלקת השדה, שזה המון, אבל גם את רות. והוא מוכן לוותר על הנחלה, כי הוא רואה בנישואים עם רות השחתה. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול לי, בן אשחית את נחלתי. והוא המשפחה, בית לחם, מכובדת, אני לא אקח סיכון. להתחתן עם הנערה הנוכריה הזאת, ואני אשחית בכך את נחלתי, לא רוצה. ככה מצטערת רות בעיני הבריות. אבל אנחנו יודעים שרות היא משהו אחר לגמרי. אנחנו יודעים מה התחולל בדרך ממואב. אנחנו יודעים שהיא הסכימה לוותר על איזשהו עתיד להתחתן מחדש. הרי אין לה תקווה. היא לא, אף אחד לא התחתן איתה.
לא זו בלבד, אלא שהיא אמרה, כי אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אליין, אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי. והיא זאת. זאת משבות באמת. ולכאורה, אף אחד לא יודע את זה. ורות הצדיקה נענית, או מציעה ליתר דיוק. אני אלך השדה ולקטה בשיבולים, אולי אני אמצא חן בעיניו במובן הזה שהוא ייתן לי ללקט שם. והיא הולכת ללקט. והיא מלקטת, היא לא מכירה את הכללים, אבל היא עושה חסד עצום. עם נעמי, סועדת אותה באלמנותה, בכאבה, במלאה לחי, ורקם שבתי, זו משירות באמת. עוד נגלה עוד פן מיוחד ברות. אבל אף אחד לא יודע. האומנם אף אחד? הדמות שניצבת במגילה, שיודעת לקרוא מי היא רות באמת, היא בועז. הוא אומר לה את זה במפורש. ויאמר בועז, ביין בועז ויאמר לה, הוגד הוגד לי, כל אשר עשית את חמותך, אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת, תמול של ג'ון. זה מישה, מי יותר. מה שהם לא יודעים הנערים, אני כן יודע. ואני יודע מי את באמת, גם בחסד, גם בהצטרפות אל העם, וגם בהכרה בקדוש ברוך הוא, ישלם השם פה עליך, ותהי מזכורותך שלמה מאם השם אלוהי ישראל, אשר באת לחסות אותך. זה מי שרוץ באמת. ובועז יודע את זה. שיא ההתנגשות בין איך שדברים עלולים להיראות, לבין מה שהם באמת, קרה בלילה בגורן. מגיע, בועז ישן בגורן, ישן בגורן, והיא רוחצת וסחה ובבשת את סמלותיה, ופתאום נועדה לגלות את מרגלותיו של בועז. מה האנשים יחשבו על התנהגותה? אנחנו יודעים שהרי מאוד מאוד חשוב שאף אחד לא ידע מזה. למה חשוב שאף אחד לא ידע מזה? כי אם הם ידעו, הם יראו אותה כזונה, הם יראו אותו כעובר עבירה, זה המבט. גם פה אז היה עלול חס וחלילה לראות אותה כחזה. אבל בועז נצליח לראות מה היא מבקשת באמת. ברוכת לאדוני ביתי, היטבת חסדך האחרון מן הראשון לבלתי לכת אחרי הבחורים עם דלים ועם השיר. הוא רואה שהיא רוצה להצטרף אל ביתו. שהיא רוצה להינשא לו באמת. שהיא רוצה להיות חלק ממה שהוא באמת. ואומר בועז, אני אעשה את הדברים האלה. כל אשר תאמרי אעשה לך. כי יודע שער עמי, כלומר בעיניים של בועז, הוא לא רואה את ה... גואל, כי בהחלט יכול להיות שאם יגלח, הוא מעלה את האפשרות, טוב יגלח. זאת אומרת, יכול להיות שהגואל יגאל אותך. ובועז מאמין כי כולם רואים אותה כאשת חיל, אבל זה לא נכון. אנחנו ראינו כבר שזה לא נכון. ראינו את זה בנערים, נראה את זה בפרק הבא, בגואל. מי שידע לקרוא את מה שרות באמת, זה בועז.
כלומר, מדובר פה בהתלכדות של שני דברים. א', מה שהוא באמת, וב', מי יודע לקרוא אותו. וכששני הדברים האלה התלכדו, אז התחולל המהפך משפוט השופטים אל אישה יוליד את דוד. מה אנחנו למדים מכך? שני דברים. א', אנחנו למדים מרות מה צריך להיות. מי אנחנו מבקשים להיות? אנחנו מבקשים להיות אנשים נאמנים, גומלי חסדים. אנחנו מבקשים להיות אנשים של עמך עמי ואלוהיך אלוהי. אנחנו מבקשים להיות אנשים שמממשים את החסד העצום. ומבקשים להקים בית קדוש, עליון בישראל. זה מצד אחד מה שאנחנו לומדים מרות. זו מגילת רות, היא עומדת במוקד. ובד בבד אנחנו למדים, שאם בועז לא היה יודע לקרוא את כל זה, ולא היה נכון להסתכן במחיר של מה יגידו עליו, שום דבר לא היה יוצא. כי את דמותה של רות אפשר לקרוא גם אחרת. ובועז מלמד אותנו, שהרבה פעמים אנחנו לא קוראים נכון את המציאות. שאנחנו חושבים משהו אחד, ולא מצליחים להפשיט את המבט החיצוני הבעייתי, ולראות את הלב הפנימי העצום, ואת ההקשר, ואת ההגעה, ואת כל החיבור, ואת כל החסד, ואת כל מה שמתחולל במערכת היחסים שבין בועז, נעמי ורות. וזה שיעור מאוד חשוב, כי לעולם עלינו לזכור שאנחנו רואים קטע, ובדרך כלל קטע חיצוני, ואנחנו לא רואים את התמונה בכללה ביכולת שהיא אחרת, ועוד יותר, אנחנו לפעמים לא קוראים נכון. הגמרא מספרת ש נפשו של אחד האמוראים עלתה למעלה, וכשהוא חזר שאלו אותו, מה ראית? ענו לו, ראיתי, הוא ענה להם, סליחה, עליונים למעלה ותחתונים למטה. רש"י מסביר שם, שראיתי שמי שהיה מאוד נחשב פה, עלי אדמות, שם הוא נמצא למטה, עליונים למטה, והרבה מאלה שהיו נחשבים פה למטה, הם למעלה. ואם אנחנו נדע מתוך מגילת רות להיכנס למתן תורה, גם בשאלה מי אנחנו, וללמוד מי אנחנו צריכים להיות, מרות, וגם בשאלה מה אנחנו מסוגלים לקרוא על אחרים, ולראות את האור, את ההקשר, את השפע, למרות שכלפי חוץ זה נראה לא טוב, אז אנחנו יודעים שאנחנו מצמיחים את תורה של גאולה, אורו של משיח, ואת החסד האלוקי הגדול שיכול באמת להתפרץ כאן. ובקריאה הזאת של מגילת רות, איתה אנחנו ניגשים לחג מתן תורה, כי אנחנו מבקשים להצמיח ממנה גם את מי שאנחנו רוצים להיות, וגם את הדרך שבה אנחנו אמורים להסתכל על המציאות, על אחרים, ולדעת לקרוא את מה שהם באמת, את הטוב שבהם. ובתוך זה, להתקשר אליו ולהתברך ממנו. חג שמח לכולם.